המסע אשר חזה חבקוק הנביא. עד אנה, אדוני, שיבעתי ולא תשמע, אזעק אליך חמס ולא תושיע? למה תראני אבן ועמל תביט ושוד וחמס לנגדי, ויהי ריב ומדון יישא? על כן תפוק תורה, ולא יצא לנצח משפט, כי רשע מכתיר את הצדיק, על כן יצא משפט מעוקל. ראו בגויים והביטו, והתמהו תמהו, כפועל פועל בימיכם, לא תאמינו כי יסופר. כי הנני מקים את הכסדים, הגוי המר והנמהר, ההולך למרחבי ארץ, לרשת משכנות, לא, לא. איום ונורא הוא, ממנו משפטו ושאתו יצא, וכלו מנמרים סוסיו, וחדו מזאב וערב, ופשו פרשיו, ופרשיו מרחוק יבואו, יעופו כנשר חש לאכול. כולו לחמס יבוא, מגמת פניהם קדימה, ויאסוף כחול שבי. והוא במלאכים יתקלס, ורוזנים משחק לו, הוא לכל מבצר ישחק, ויצבור עפר וילכדה. אז חלף רוח ויעבור, ואשם זו כוחו לאלוהו. הלא אתה מקדם, אדוני אלוהי קדושי, לא נמות. אדוני למשפט שמתו, וצור להוכיח יסדתו. תהור עיניים מראות רע, והביט אל עמל לא תוכל. למה תביט בוגדים, תחריש בבלעת רשע צדיק ממנו? ותעשה אדם כדגי הים, כרמס לא מושל בו, כולו וחכה העלה, יגורהו וחרמו, ויאספהו במכמרתו, על כן ישמח ויגיל. על כן יזבח לחרמו, וכתר למכמרתו, כי בהמה שמן חלקו, ומאכלו בריאה. העל כן יריק חרמו, ותמיד להרוג גויים לא יחמול,